דיברנו עד עכשיו על איך מייצגים וידאוים ואימג'ס וסאונד, אמרנו שיש דגימה ויש קוונטיזציה ויש גם הקורקשן ופריימרי וכל מיני דברים. יש לנו עכשיו קובץ תמונה, אוקיי, או קובץ סאונד. בחלק גדול מהמקרים, הקובץ שיש לי, צריך לעשות איזושהי מניפולציה מכל מיני סיבות. למשל, סיבה אחת שיכולה להיות זה שיש לי קובץ תמונה ברזולוציה מסוימת, אני רוצה להציג אותו במסך שיש לו הרבה יותר פיקסלים או הרבה פחות פיקסלים. או באזור של המסך שיש בו יותר פיקסלים או פחות פיקסלים. וכנ"ל בסאונד וכנ"ל בפריימים של וידאו שאנחנו נדבר עוד מעט. לבעיות האלה יש שם כולל שנקרא ריסמפלינג. למה? כי הייתה לי דגימה מסוימת, אבל אני צריך עכשיו לייצר ממנה דגימה אחרת. והשאלה איך עושים את זה? אז רק בשביל שנראה איפה, למה זה קצת יותר מטריוויאלי, אני חוזר רגע לדוגמה הזאת שהייתה לנו בעבר, על מה קורה כשמרנדרים משולש. אם אתם זוכרים, היה לי משולש, שצייר מעצב, והיה לי גריד של פיקסלים, ואמרנו שכשאני ארנדר את המשולש הזה, אני אקבל את התמונה מימין, בהנחה נאיבית, רגע, שכל פיקסל נצבע בצבע שיש במרכז שלו. עכשיו, נגיד לרגע שהייתה לי את התמונה הזאת מימין, שהיא 10 על 10 פיקסלים, ונגיד לרגע שעכשיו הייתי רוצה להציג אותה, באזור של המסך או על מסך שיש לו יותר פיקסלים, או פחות פיקסלים. למשל, נגיד שהייתי רוצה להגדיל אותה פי 2, כן? או בעצם להגדיל את כמות הפיקסלים שלה פי 2. אז אם אני אעשה זום רגע לאחד הפיקסלים, נגיד יש לי פה איזשהו פיקסל כחול, אוקיי? אז כל פיקסל כזה, ברגע שאני עכשיו צריך להציג בגריד שהוא גדול פי 2, כל פיקסל כזה יתחלק ל4, נכון? ואני צריך להחליט מה הצבע שהולך להיות בכל אחד מהארבעה האלה. אז מה הדבר הטריוויאלי לעשות? במצב הזה, מה הצבע שאני אשים בכל אחד מארבעת הפיקסלים היותר קטנים האלה, אם המקור שלי היה הפיקסל שאתם רואים מצד שמאל? גם כחול. גם כחול. כולם יהיו כחולים, ולכן איזה תמונה אני אקבל בסוף? את המקור יותר גדול, אבל בדיוק עם אותם חיתוכים, בדיוק אותם קווים אנכיים, פשוט פי שתיים יותר גדול. Okay? האם זה באמת מה שרציתי? אז זה קצת תלוי. בסדר, אם אני עכשיו עושה משחק בפיקסל ארט, שאמור לראות כאילו הוא נוצר בשנות ה-80, אז בסדר, אז זה כנראה מה שרציתי. אבל אני מזכיר לכם איפה הגיע המשולש הזה. המשולש הזה הגיע מזה. אם הייתי מרנדר את הצד השמאלי מראש ברזולוציה גדולה פי 2, כן? 20 על 20, מה הייתי מקבל? האם הייתי מקבל את זה? בצד ימין? לא. הייתי מקבל מדרגות יותר נעימות לעין, נכון? כי כל פיקסל היה יותר קטן, הוא היה דוגם משהו טיפה יותר מדויק, נכון? והייתי מקבל איזשהו, עדיין הייתי מקבל מדרגות, אבל יותר קטנות. בסדר? אז תאורטית, היינו רוצים, אם אפשר, לקחת את התמונה ברזולוציה הנמוכה ולהגדיל אותה ולקבל משהו שיותר נאמן למה שהיינו מקבלים במקור. עכשיו, כמובן שהאתגר הוא שכשאנחנו מקבלים את התמונה ברזולוציה הנמוכה, אנחנו לא יודעים מה היה המקור. אין לנו אותו ביד, יש לנו רק את התמונה ברזולוציה הנמוכה. ואנחנו צריכים להשלים קצת את החסר, איכשהו. למה הדבר הנאיבי לא באמת תמיד נותן לי את התוצאה כאילו שאני הייתי רוצה? ובעצם אני אנסח את הבעיה אחרת. יש לי דגימות, נכון? קיבלתי דגימות מסוימות פה בצד שמאל, 100 דגימות. אני רוצה עכשיו לקבל דגימות חדשות, נוספות, בנקודות שלא היו לי במקור. נכון, אני רוצה לקבל במקום הנקודה במרכז הפיקסל הזה שנתנו לי אותה, אני רוצה לקבל 4 נקודות שלא נתנו לי. כן, את 4 המרכזים של הפיקסלים הקטנים יותר. כלומר, אם אני רוצה לנסח את הבעיה, זה בהינתן סמפלס מסוימים, אוקיי, שיש לי, איזה ערך אני יכול לשער הכי טוב שיהיה לנקודה שלא נתנו לי. בסדר? והדבר הזה במתמטיקה בגדול נקרא, יש לזה שם, יכול להיות ששמעתם את זה, זה נקרא בעיית אינטרפולציה. נתנו לי נקודות מסוימות שמייצגות משהו יותר עשיר מהנקודות האלה, מייצגות איזושהי פונקציה, איזשהו משהו שמשתנה, ועכשיו, שמבקשים ממני, תנסה לנחש מה הערך בנקודה שלא נתנו לך. אני אתחיל רגע בדוגמה חד-ממדית, כן? תמונה זה דו-ממדי, אנחנו נדבר רגע על חד-ממדי. שיטה אחת נאיבית מאוד לעשות את זה, זה משהו שנקרא nearest neighbor. מה זה nearest neighbor? נתנו לי את הנקודות הצהובות והירוקות, ואני צריך להבין מה הערך בנקודה השחורה, אני בוחר את הערך שהכי קרוב, שהכי קרוב אליה. אוקיי? זאת אומרת, הערך של הנקודה שהכי קרובה לנקודה ששאלו אותי לגביה. בסדר? זו דרך אחת לעשות אינטרפולציה, זה בעצם, אנחנו תכף נראה את זה, בעצם מה שעשינו
במקרה הדו-ממדי, בדוגמה שראינו לפני רגע. איזה עוד דרכים יש לעשות אינטרפולציה בין שני ערכים? שמישהו עוד רעיונות? ממוצע. ממוצע, אוקיי. אז זה יותר, זה ממוצע משוקלל כנראה, כי זה תלוי באיך הנקודה השחורה נמצאת, נכון? זה בעצם מה שאתה אומר, דרך אחרת להגיד את מה שאתה אומר, זה בוא נניח שבמקור שתי הנקודות האלה היו מחוברות בקו, כלומר היה מעבר רציף בין הערך הצהוב לערך הירוק, ולכן הערך השחור שאני אנחש יהיה בהתאם לכמה הוא רחוק משתי הנקודות האלה. זה נקרא אינטרפולציה לינארית. בסדר? וכמו אינטרפולציה לינארית אפשר לעשות דברים טיפה יותר מתוחכמים, אנחנו לא רואים את זה בתמונה, אבל אחת הבעיות של אינטרפולציה לינארית זה שבנקודות הצהובות והירוקות יש שפיצים חדים. כן? זאת אומרת, אם היינו מחברים כמה נקודות ככה ברצף, זה לא היה יוצא משהו שמשתנה מאוד נעים. אז יש עוד כל מיני שיטות, למשל, יש שיטה שנקראת קיוביק. מה זה קיוביק? קיוביק אומר, נתנו לי 4 נקודות עכשיו, כן? קיבלתי גם את האדום, גם את הצהוב, גם את הירוק וגם את הכחול, ואני צריך להבין מה הערך של השחור, ואני מנחש, צריך לדבר על הניחושים האלה, כן? שאני יכול לקרב את זה על ידי איזושהי פונקציה מדרגה 3, כן? פולינום מדרגה 3. X בשלישית, פלוס, לא משנה, כן? לא משנה כך מה הנוסחה. או דרך אחרת להגיד את זה, זה בעצם, זה שקול קצת ללהגיד שנתנו לי את הערך בנקודה הצהובה ואת הערך בנקודה הירוקה, וגם מה השיפוע בנקודה הצהובה והירוקה? מה נגזרת למי שסוחר את המונחים האלה? וזה, כמו שאתם רואים, זה מייצר כנראה איזשהו מעבר טיפה יותר הדרגתי, טיפה יותר חלק במובנים מסוימים. מה מהם יותר טוב ומה מהם יותר נכון? אז האמת היא שאנחנו לא באמת מסוגלים לענות על השאלה הזאת, נכון? שלושת הדברים האלה בעצם, לא משנה באיזה גישה אני משתמש, אני מניח איזשהם הנחות, אנחנו מניחים איזשהם הנחות על העולם. אם אני משתמש בלינאר, אני מניח שדברים נוטים להשתנות בצורה יחסית לינארית בין הנקודות שראיתי. אם אני משתמש בקיוביק, אז אני מניח שהם משתנים באיזו צורה טיפה אחרת. מה יותר נכון? זה תלוי כמובן במקרה. אבל צריך להבין שאם אנחנו לא היינו יודעים שום דבר על העולם, אם מבחינתנו כל הנקודות שהיה לנו, שלא אנחנו לא יודעים, היה יכול להיות שם רנדום מוחלט, כמובן שלא היינו יכולים לנחש כלום. זאת אומרת, לא היינו יכולים לבצע את האינטרפולציה הזאת אם מישהו היה אומר לנו, תשמע, על בסיס הנקודות שאתה ראית, אתה לא יודע כלום על הנקודות שלא ראית. אז יש כאן הנחות לגבי העולם, ובהתאם להנחות שלנו, אנחנו נשתמש בשיטות אחרות לעשות את האינטרפולציה הזאת. מה קורה במקרה הדו-ממדי? אז אפשר להרחיב את, את הדוגמאות שנתנו קודם. כן? אז במקרה הדו-ממדי, נגיד שנתנו לי 4 נקודות, הקיו-ים האלה פה, ואני צריך להבין מה הערך בנקודה P. בסדר? זו הנקודה שאני לא יודע. אז גם כאן אפשר לעשות nearest neighbor. זה איזושהי ויזואליזציה של זה, כן? ה-nearest neighbor כאן אומר בפועל, במילים אחרות, אומר, אם אני רוצה את הנקודה השחורה, בוא נמצא את הנקודה מבין 4 הנקודות שהיא הכי קרובה אליה. במקרה הזה זה הנקודה הצהובה התחתונה, זאת שהכי קרובה אלינו גם. וניקח את הערך שלה. Okay? זה מוצג פה באיזה צורה טיפה יותר מסובכת, אבל זה מה שזה אומר. 2D nearest neighbor זה בעצם מה שאנחנו עשינו קודם. בואו נראה את זה. אז היה לי את התמונה של המשולש, זאת אומרת, התמונה המרונדרת של המשולש ברזולוציה נמוכה, ואם נעשה זום רגע לאחד הפיקסלים הכחולים, אנחנו יכולים לראות את הפיקסלים שמסביבו ואת המרכזים שלהם. עכשיו, אם אני מגדיל פי 2, אז כל פיקסל כזה יתחלק ל-4, נכון? עכשיו אני רוצה לדעת מה הערך של הפיקסל השמאלי העליון מבין ה-4 האלה, 4 פיקסלים, כלומר אני רוצה לדעת מה הערך של הנקודה הירוקה הזאת. עכשיו הנקודה הירוקה הזאת זה נקודה שאין לי במקור, יש לי רק את הנקודות השחורות, כן, אני יודע, זאת אומרת, המרכזים של הפיקסלים הגדולים יותר. אז מה אני עושה? מה הנקודה השחורה הכי קרובה לנקודה הירוקה הזאת? זה המרכז של הפיקסל שממנה, הפיקסל הגדול שממנה הוא הגיע. כל הפיקסלים האחרים רחוקים יותר. בסדר? רחוקים מבחינת המרכזים שלהם, תשימו לב, אני לא שואל מה המרחק עד השפה של הפיקסל, אלא בין המרכז למרכז. ולכן אני אצבע את זה בצבע של הפיקסל שממנו, הפיקסל הקטן הגיע, שזה בדיוק מה שעשינו קודם. בסדר? אז בעצם מה שעשינו קודם, בלי לדעת את השם של זה, זה nearest neighbor resampling, או interpolation. אוקיי. אבל אנחנו לא חייבים לעשות nearest neighbor, כמו שאנחנו רואים, זה לאו דווקא מציג את התוצאה שהיינו רוצים.
בואו נראה מה קורה כשלוקחים את linear לשני ממדים, מקבלים משהו שנקרא bilinear. b בגלל שזה שני ממדים, והרעיון בבילינר הוא שוב, במקום להשתמש רק בשתי הנקודות שלי, אני אשתמש בארבע הנקודות שאני הכי קרוב אליהן, כן? כלומר, אם בדוגמה הקודמת, אם הנקודה הירוקה נפלה באיזשהו מרכז של פיקסל חדש, אני אחפש את ארבעת המרכזים של הפיקסלים שמסביבה, הפיקסלים המקוריים שמסביבה, ואני אעשה איזשהו ממוצע משוקלל של ארבעת הערכים שלהם, בהתאם למרחק של הנקודה שלי מארבעתם. מתמטית אפשר בעצם לתאר את זה כהפעלה של פעמיים ליניאר אחד אחרי השני, פעם בציר X, פעם בציר Y, זה לא כך משנה, כן? מבחינה ויזואלית אפשר לעשות את זה גם ויזואליזציה כזאת, כלומר אם נתנו לי את ארבע הנקודות בפינות כאן של הריבוע, ואני שואל מה הערך ב-XY, אז בעצם מה שצבוע כאן בצבעים זה בעצם המשקלים שאני אצטרך לתת לכל נקודה מהפינה השטח שלהם, כן? אתם רואים שככל שהנקודה השחורה היא יחסית הכי קרובה לצהובה, ולכן המשקל של הצהוב יהיה השטח הצהוב. זה קצת מבלבל כי זה הצד הרחוק ממנו, כן? אבל תחשבו שככל שאני קרוב יותר לנקודה, המשקל של הנקודה צריך לגדול. שוב, זה רק בשביל האינטואיציה, אתם לא צריכים כמובן לדעת בהכרח את הנוסחות, אבל זה הרעיון. אז בואו נראה מה היה קורה אם היינו עושים bilinear interpolation בדוגמה הקודמת. אז שוב, הפעם קצת הרחבתי את הגריד כדי שנראה טיפה יותר, כן? חילקתי פה את הפיקסלים לפיקסלים יותר קטנים. הנקודה הירוקה זה עדיין הנקודה שאני, היא קצת קטנה, אני יודע, קשה לראות אותה, אבל זה הנקודה שאני רוצה להבין מה הערך שלה. ואני מסתכל על ארבעת הפיקסלים שמסביבה, ועל ארבעת המרכזים שלהם. זה אלה. זה לא? עכשיו אני חשב את הצבע בנקודה הירוקה על פי איזשהו ממוצע משוקלל של הנקודות השחורות. כן, שמסתכן לאחד מן הסתם, זאת אומרת, זה שם, אני אקח הכי חזק תהיה הנקודה השחורה בפינה הימנית התחתונה, השלוש האחרות הן כנראה פלוס מינוס באותו, לא פלוס מינוס, כן, פלוס מינוס באותו משקל, כנראה שהפינה השמאלית העליונה הכי חלשה, וכו', אנחנו נקבל משהו כזה בערך. אל תתפסו אותו במילה, כי אני יצרתי את זה ידנית, אז יכול להיות שתהייתי בחלק מהחישובים, אבל זה הרעיון, כן, אנחנו נקבל גוונים שונים של לא רק אדום וכחול, אלא גם גווני ביניים ביניהם. כתוצאה מהריבובים של הערכי RGB שלהם לפי המשקלים שחישבנו. עכשיו אתם רואים שזה באמת נראה קצת יותר דומה לאיך שנראה, איך שהיה נראה המשולש המרונדר שלנו, אם היינו מרנדרים אותו ברזולוציה כפולה. בסדר? שאלות? עד לכאן? בסדר. וכמובן שכמו שיש לנו בילינייר, אפשר היה גם לקחת את קיוביק לשני ממדים, וזה נראה כמו הרכבת הרים הזאת, הלונדה פארק הזה. אוקיי, משתמשים בעצם במקום ב-4 נקודות בבילינייר, משתמשים ב-16 נקודות. כלומר, הנקודות שמיד מסביב לפיקסל, ועוד הגבול הנוסף, עוד פיקסל אחד רחוק יותר מכל אחד, ועושים שוב איזשהו ממוצע משוקלל, והמספרים עצמם כרגע לא באמת נורא משנים. מה שאתם צריכים לזכור זה שכשאנחנו עושים את האינטרפולציה הזאת, בעצם כמעט תמיד מה שאנחנו עושים, זה לוקחים את הסביבה של הפיקסל שאני רוצה לגלות את הצבע שלו, איזושהי סביבה שהגדרתי, ואיזשהם משקולות על הערכים של הפיקסלים שנמצאים בסביבה הזאת, הפיקסלים המקוריים, ומשקלל אותם כדי לקבל איזושהי, את הערך שחסר. הפעולה הזאת אגב של לקחת כאילו איזה, להלביש מסביב לפיקסל איזשהו מלבן עם משקולות בתוכו, ולחשב את המשקולות האלה על הערכים של הפיקסל, זה פעולה שהרבה פעמים ב-image processing קוראים לפילטר. יש המון פעולות של image processing שאפשר לעשות בעזרת המנגנון הזה, blur ו-sharpen ו-edge detection וכל מיני דברים שאתם רגילים מכל מיני תוכנות עריכה, הם בעצם משהו יחסית פשוט כזה, רק עם מלבנים בגודל אחר ומספרים אחרים בתוך המלבן. בסדר? איך זה נראה בפועל? מה קורה כשאנחנו לוקחים תמונה ומשתמשים בשיטות האלה, ולא תמונה רונדרת מומצאת של משולש אדום על כחול, כמו שאני ראיתי לכם. אז כאן יש תמונה של איזה צדפה, או פונחייה, כנראה. זה המקורי, ועכשיו אני אגדיל אותה פי שתיים בשלוש שיטות. זה nearest neighbor. ואתם רואים שממש רואים שהפיקסלים גדלו. זאת אומרת, רואים ממש ריבועים, אני לא יודע איך זה נראה בזום, כן, אבל רואים ריבועים קטנים של צבע בדבר הזה.
זה בילינייר, ותשימו לב שאנחנו כבר לא רואים את הריבועים הגדולים, אבל מצד שני זה נראה די מטושטש, נכון? בסדר, אז זה בקיוביק, ואתם רואים שבקיוביק נראה טיפה יותר חד מביליניה, אני מקווה שאתם רואים, שווה לציין שהוא גם יותר כבד לחישוב, אוקיי? אם לכל פיקסל אני צריך לערבב 16 נקודות במקום 4 נקודות בביליניה, זה לוקח יותר זמן. עכשיו, זה לא מפתיע שכשאנחנו מקדימים תמונה, אנחנו לא מקבלים תוצאה מאוד מאוד טובה לרוב, נכון? כי אנחנו מנחשים נקודות שאין לנו כמעט שום אינפורמציה עליהן. נכון, אנחנו צריכים להכפיל את כמות הסמפל שלנו, אנחנו מנחשים שזה עובר חלק ביניהם, אבל בעולם האמיתי זה לא באמת לינארי או קיוביק או משהו כזה, ולכן אנחנו משלימים פה דברים שבפירוש הם ניחוש, זאת הסיבה שאנחנו מקבלים משהו מטושטש. אנחנו נחזור לעניין הזה של דשטוש עוד בהמשך. יש היום גם שיטות שמסוגלות לייצר את זה. וזה כבר נראה ממש טוב יחסית. זה שיטות ממש מהשלוש שנים האחרונות, הן משתמשות בעצם ברשתות נוירונים. גם הן בסופו של דבר עושות את זה על ידי הנחות מסוימות על איך העולם בנוי. ההבדל הוא שההנחות שהן מסוגלות להבין הן הרבה הרבה יותר עשירות ועמוקות מאשר רק הנחה של דברים משתנים רציף או דברים משתנים בצורה קיוביק. הן בעצם מבינות איך דברים נראים בעולם. הרשת נוירונים הזאת מאוד יכול להיות שהיא מבינה שהעולם בנוי מעיגולים ומקווים, ואולי ראתה כמה קונכיות ויודעת איך נראות קונכיות, וכשהיא משלימה את הפיקסלים החסרים, היא עושה את זה בהסתמך על המון מידע, בעצם איפשהו בפנים, היא בעצם מפעילה רצף של המון המון פילטרים כאלה, אבל המשקלים של הפילטרים נקבעו על ידי זה שלימדו אותם מתמונות אמיתיות. אנחנו לא נתעמק בזה, זה תחום שלם, רק שתדעו שהיום לעשות אפסקייל, יש בפירוש דרכים לעשות אפסקייל טוב. וכמובן שזה הרבה יותר כבד מאשר להריץ בקיוביק או בלינייר, או נירס נייבור. בסדר? שאלות עד לכאן? מעולה. אז עד עכשיו דיברנו על אפסקיילינג. בואו נדבר על מה קורה כשמקטינים. אוקיי? זאת אומרת, הייתה לי תמונה ברזולוציה מסוימת, ואני רוצה לייצר גרסה שלה ברזולוציה יותר נמוכה, לא יותר גבוהה. מה דומה ומה שונה, אולי בין שני המקרים האלה? בוא נשאר ככה, משהו שונה? חוץ מה... כן, אתה לא צריך לייצר מידע מעין, אתה צריך אולי לאבד מידע, לאבד באלף, אבל אתה צריך, אבל יש לך את המידע המקורי. זאת אומרת שצריך neural network שיגיד לך איך העולם הזה נראה, בדרך כלל אתה יודע איך הוא נראה על כל... אוקיי, נכון, אז באמת בוא נגיד רק במובן של אובדן האינפורמציה, כנראה שאני במצב יותר טוב, כאילו האינפורמציה שחסרה לי, בגלל שדגמתי את העולם, ובוא נניח לרגע שדגמתי אותו מספיק טוב, כלומר הרזולוציה שלי הייתה מספיק טובה, אז לכאורה, אם הדגימה היא מספיק טובה, אני יודע את רוב מה שאני צריך לדעת על העולם, ואני צריך להיות מסוגל לשחזר גם נקודות שהן לא בדיוק הנקודות של הדגימות, במקומות שלא היו לי בהם דגימות. אז זה מה ששונה. מה שדומה זה שזה קודם כל מבחינת הפריימינג של הבעיה, זאת הבעיה. עדיין, אם היה לי גריד מסוים של פיקסלים, ועכשיו יש לי גריד אחר של פיקסלים, לא משנה שיותר קטן יותר גדול, יש לי פה נקודות שאני לא יודע מה היו הערכים המקוריים שלהם. בסדר? עכשיו, באמת, אם אני לוקח תמונה ומקטין אותה בדיוק פי שתיים, אוקיי, כלומר, קטנתי את הרזולוציה של פי שתיים, אז הנקודות החדשות נופלות במקרה על נקודות שהיו לי כבר קודם. סליחה. לא, זה לא נכון, זה לא לגמרי נכון. תזכרו בדוגמה של הריבוע המחולק, המרכז של הריבוע הגדול והמרכז של הריבועים הקטנים, זה לא אותם מרכזים. אבל יכולים להיות מצבים שכן, כן, יכולים להיות מצבים שבהם אני במקרה אפול על נקודות שכבר היה לי אותם בדיוק, אבל יש הרבה מצבים שאני אעשה דאונסקיילינג ועדיין יהיו לי נקודות שלא נתקלתי בהם קודם. אני אצטרך לחשב אותם או לנחש אותם. אבל אני חושב שלי באמת כאן יכול להיות הרבה יותר מושכל. אני רוצה להראות לכם אבל משהו שקורה כשעושים דאונסקיילינג, כן? אז נגיד רגע שיש לי את התמונה הזאת, ואני הולך להקטין אותה. ואני הולך להקטין אותה נגיד בשלב ראשון. שנייה, למה יותר מושכל? זה לא בדיוק אותה בעיה כמו אפסקיילינג? זה בדיוק אותה בעיה, אבל זה קצת קשור למה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל... אז אני אתן לך להגיד.
לא, אני אומר, אם הדגימה שלי הייתה מספיק טובה, אני מניח שאני מסוגל לשחזר ממנה את מה היה בעולם האמיתי. זאת המשמעות של דגימה מספיק טובה, נכון? עכשיו, מה זה, אני חוזר רגע למה זה בעצם אומר שאנחנו רואים שדגמנו מספיק טוב, שהרזולוציה הייתה מספיק טובה. זה אומר שהייתה מספיק גבוהה כדי לתפוס את כל קצבי השינויים שמעניינים אותי. כלומר, אם דגמתי ברזולוציה מספיק גבוהה, ככה שהתדירויות שיש לי בתמונה, אני מסוגל לשחזר אותם לגמרי, אז אני כנראה מסוגל גם לייצר דגימות ביניהם, דגימות יותר נמוכות. אם כמובן דגמתי לא מספיק טוב, ובמקור היו דברים שהשתבשו לי בתמונה, אז אני עכשיו, אין לי עליהם אינפורמציה מספיק טובה, ולכן אני גם לא יכול... יהיה נכון להגיד אותו דבר לגבי אפסקיילים? נגיד, נראה לי שהקונחייה יצאה נורא מטושטשת, כי באמת הדגימה לא הייתה מספיק טובה. נכון. זה כנראה נכון, אתה יודע מה. זאת אומרת, ברגע שדגמתי ברזולוציה מסוימת, בוודאי יש לי שם רק מידע על תדירויות מסוימות, על שינויים מסוג מסוים. אין לי שם מידע על שינויים הרבה יותר מהירים, ובקונחייה היו די הרבה שינויים מהירים, כאילו שינויים ככה מעברים חדים בין צבעים. אתה צודק שזה די דומה. בפועל מה שאנחנו רואים נראה טיפה שונה. באמת באפסקיילינג אנחנו לרוב נראה משהו מטושטש, כי אנחנו בעצם לוקחים דברים שתפסנו אותם עם שינויים איטיים, ואנחנו מגדילים את השינויים האיטיים האלה, אנחנו לא מכניסים שינויים מהירים חדשים. כן. מה שקורה בדאונסקיילינג, אם אני אקח את התמונה הזאת, ואני הולך להקטין אותה פי שתיים, עם nearest neighbor, מה לדעתכם נראה? נראה את זה חד מיני, מזוגזג כזה. אוקיי, אז קודם כל אנחנו יודעים שבנירס נייבור אנחנו לוקחים פשוט את אחד הפיקסלים מהמקור, אבל למה זה חד מדי? זאת אומרת, למה שזה יהיה מזוגזג? כי אתה מוותר על, למשל, אם אתה מקטין פי שתיים על שלוש דגימות, אז אתה מאבד את השינויים המהירים, כמו שאמרת. אוקיי, שוב, במובן מסוים לעשות פה נירס נייבור זה בדיוק מה שהיה קורה אם הייתי מצלם מראש ברזולוציה נמוכה פי שתיים, לפחות איך שדיברנו על זה עד עכשיו. נכון, מה זה nearest neighbor? זה תיקח כל פיקסל שני פה. זה בערך מה שקורה אם המצלמה הייתה מראש ברזולוציה נמוכה פי שתיים, נכון? שיכול להיות שזה לא מספיק טוב. אבל אני רוצה להזכיר לכם, מה קורה כשאנחנו עושים משהו בסמפל רייט או ברזולוציה נמוכה מדי? מה המשמעות של לקחת משהו ברזולוציה נמוכה מדי? אליאסינג, כן. מה שעלול לקרות זה ש... תדירויות שהיו תדירויות גבוהות בתמונה ברזולוציה הגבוהה, כשאני אעבור לרזולוציה נמוכה, הרזולוציה הזאת כבר לא מספיקה בשביל לייצג אותם טוב. ואז מה שיקרה, זה שאני אראה במקומה משהו אחר. למשל, אם אני מקטין את זה פי שתיים עם nearest neighbor, מקבלים את זה. זה אכן נראה קצת מגורן, כאילו קצת משונן ומגורן, אבל התופעה הכי בולטת פה זה מה שקרה לשני המגדלים האלה, נכון? פתאום רואים בהם גלים מוזרים. השמילה הצרפתית היא, לא? מיור, מורי, כן, בדיוק. למה זה קרה? זה קרה, כי הורדתי את הרזולוציה, ברגע שהורדתי את הרזולוציה, יש תדירויות מסוימות שאני כבר לא יכול לתפוס, והן נתפסו בסדר ברזולוציה הגבוהה. ולכן קיבלתי אליאסינג. עכשיו, האם אותו דבר היה קורה, אם הייתי משתמש לא בנירס נייבור, אלא בבי-ליניאר אינטרפוליישן? מישהו יש ניחוש? אז אני אחסוך לכם את המתח. יהיה תשטוש במגדלים, אני מנחש. אז תראו, עשיתי פה, לא הראיתי פה את הבילינייר של 2, כן? בבילינייר, אם הייתי מקטין את זה בבילינייר פי 2, לא היו רואים את התופעה הזאת, כמעט בכלל. ובשביל להבין למה, אנחנו תכף נתעמק בזה, אבל מה שכן אני מראה לכם זה מה קורה כשאני עושה בתנה בילינייר פי 8. עכשיו אני בכוונה משאיר את זה קטן, כי לא רציתי... להגדיל את זה ככה, לא רוצה להכניס עוד אפקטים שפאורפוינט יעשה בהגדלה, אבל אם תסתכלו טוב טוב, אתם תראו שגם בבילינר 8AX יש כל מיני דברים מוזרים על המגדלים, זה לא נראה גלים באותה מידה, אני גם לא יודע אם זה עובר טוב בזום, אבל יש פה בפינה הימנית התחתונה של המגדל הימני, יש מין פתאום קשתות כאלה לבנות שבמקור הם לא היו, אז זה קורה גם בבילינר, לרוב בפקטורים יותר משמעותיים של דאונסקייל, וזה יכול לקרות גם בבי-קיוביק בפקטורים יותר משמעותיים של דאונסקייל. ובעצם בשביל להיות מסוגלים להבין למה זה קורה ולהתמודד עם הדבר הזה, אנחנו צריכים לדבר קצת על, יותר לעומק על אליאסינג ועל איך מתמודדים איתו. אנחנו תכף נעשה את זה. תשימו לב לעוד נקודה מעניינת,
היא בעצם פן אחר של אותו דבר. לקחתי פה תמונה שבכוונה היא תמונה שאני פיברקתי, אוקיי, והתמונה הזאת בעצם מורכבת עם 256-256 פיקסלים, והיא מורכבת ממין פאטרן חוזר כזה של 8x8 פיקסלים שהם ריבוע שחור שבאמצע שלו יש ריבוע לבן, בגודל 4x4. כלומר, יש כאילו מסגרת שחורה ומרכז לבן, מסגרת שחורה ומרכז לבן, כן, וזה אחד ליד השני. אם אני עושה לדבר הזה, הקטנה בליניאר פי 8, מה עלול לקרות? ניחוש. כן. יהיה אפור הכל. מה היינו רוצים שיקרה, בוא נשאל ככה, אם היינו מקטינים את זה מאוד מאוד? יהיה במקום 8x4, יהיה 4x2. כן, אבל אני מקטין פי 8. כלומר, כל ריבוע פה שהיה 8x8 יהפוך לפיקסל אחד. כן, זאת אומרת, כל ריבוע קטן כזה בפאטרן, כן, כל מסגרת שחורה עם מילוי לבן, הוא בגודל 8x8. כשאני אקטין את זה פי 8, זה יהפוך לפיקסל בודד, יהיה לו צבע מסוים. זה אמנם, לא משנה מה נעשה, זה לא ייראה טוב, אבל מה הדבר הכי סביר שהיינו רוצים לשים בפיקסל הזה? אפור. היינו רוצים לשים איזשהו לבן אפור, שהוא סוג של הממוצע של הלבן והשחור, כי לשניהם יש נוכחות פה, כן? אם אני עושה בליניאר פי 8, מה שאני מקבל, זה לבן. למה אני מקבל לבן? למה? אני מזכיר לכם איך עובד בליניאר, אוקיי? יש נקודה שאני צריך להבין מהי הערך שלה במרכז הזה, המרכז של הפיקסל החדש, שהוא בעצם יושב במקור, במרכז של ה-8x8, של הפאטרן, נכון? ואיך אני מחשב את הערך שלו? אני מסתכל על 4 הפיקסלים המקוריים שהיו הכי קרובים אליו. שימו לב, אני מסתכל רק על 4 פיקסלים מקוריים. אם אני חוזר רגע לכאן, אם אני מסתכל על ריבוע של 8x8 שמכיל את המסגרת השחורה ואת המילוי הלבן, ועכשיו אני שואל, מה הערך שצריך לשים באמצע של הריבוע 8x8 הזה? ואני מסתכל על 4 הפיקסלים שהכי קרובים לאמצע, הם כולם לבנים. כלומר, בליניאר נאיבי לפחות, משתמש רק ב4 פיקסלים מסביב לנקודה שאני מנחש, וזה אומר שהוא לא ישתמש בכל ה-8x8 בכלל. ולכן קיבלתי משהו. זה אומר? כן. כאילו, זה אם אתה עושה את הבליניאר 8x בבת אחת, אם אתה עושה את הבליניאר 3 פעמים בליניאר 2x, היית מקבל תוצאה שונה, נכון? כי זה משהו, זה התנהגות לא לינארית של משהו שנקרא בליניאר. היא לינארית, רק בהינתן האינפוטים שבליניאר בחר. אתה צודק לגבי לעשות 3x2, אנחנו תכף נראה את זה. אבל צריך להבין שהבעיה של פילטרים כאלה כמו בליניאר וביקיוביק זה שהם מגדירו מה כמות הפיקסלים שהם משתמשים בהם. הם משתמשים ב-4 או ב-16. יש מצבים של הקטנה מאוד קיצונית שבהם, מה לעשות, 4 ו-16 לא תופסים את כל האושר של האינפורמציה של מה שנכנס לפיקסל החדש. אז מה אפשר לעשות? אז באמת יש מנגנון אחד שמה שנקרא בוקס פילטר. בוקס פילטר עושה בעצם את מה שאמרנו ככה בעל פה קודם. הוא יגיד, אני אקח את כל הדגימות שנכנסות לי במסגרת של הדגימה החדשה, ואני אמצא אותם. כלומר, במקרה הזה זה ייקח כל מלבן של 8x8, יעשה ממוצע של כל הערכים של הפיקסלים שלו, וזה מה שזה ישים בתוך הפיקסל החדש. ומן הסתם בוקס פילטר יהיה יותר איתי מבליניאר. או בקיוביק, תלוי בגודל הפקטור של ההקטנה, אבל יכול להיות יותר איתי. טכניקה אחרת שאפשר לעשות, זה מה שאוז אמר. בעצם במקום לעשות בליניאר אחד במכה, לעשות 3, אחד אחרי השני, ואז מקבלים אפור. עכשיו, אם לפעמים נתקלתם אצלנו ברנדרר בסנדי סקאי, שאומרים, האנימטורים הכינו סרט שנועד לרינדור ב-640x360, והם העלו image asset בגודל 4000x4000. בזמן רינדור, הרנדרר ייקח את האימג' הזה, ומתישהו יצטרך להקטין אותו. זאת אומרת, אפילו בצורה הכי פשוטה, אפילו אם ממלא את כל המסך בערך, יצטרכו להקטין אותו פי כמה. בגלל שהרנדרר מנסה לעשות את הדברים האלה ברילטיים, הוא מנסה להשתמש בשיטות מהירות לעשות את הדאונסקיילינג הזה, ובפירוש אפשר לראות תוצאה פחות טובה מאשר עם האנימטורים, היינו נותנים מראש תמונה ברזולוציה יותר נמוכה. אוקיי, בדיוק בגלל התופעות האלה. כלומר, אם האנימטור היה לוקח את האימג' שלו, ומקטין אותו בעצמו תוך השקעה טיפה יותר משאבי חישוב לגודל שצריך, או קרוב לגודל שצריך, התוצאה הייתה נראית טוב. אני אומר את זה רק כדי שגם תבינו, שלא תמיד יותר רזולוציה, וכך אומר שהתוצאה בסוף תראה לנו יותר טוב, תלוי מה אנחנו עושים עם הדבר הזה.
אם אני לוקח אימג' מאוד מאוד גדול ומקטין אותו בעזרת אחת השיטות הנאיביות המהירות מאוד, אני אקבל תוצאה פחות טובה מאשר אם היה לי אסט שהשקיעו יותר בהקטנה שלו מראש, ואחרי זה אני משקיע אולי טיפה יותר בדאונסקיינינג מהיר. בסדר? יש שם שאלות, היה מישהו שהיה נראה לי שם עד לשאול משהו. אוקיי. כן, אז הנה הדוגמה של קודם, יש לנו את הביליניאר כפול 8 למעלה, ולמטה יש לנו מה קורה אם אני עושה 3 פעמים ביליניאר פי 2. ואתם רואים, זה אולי קצת קשה לראות, אבל התמונה למטה נראית יותר טוב. נראית עם פחות דברים מרצדים שלא היו במקור. לי לפחות היא נראית יותר טוב, אני מקווה שאתם מסכימים.